מחר יצא לדרך מצעד החיים המסורתי באושוויץ בירקנאו בפעם ה-36, אבל עוד לפני פולין מגיע החלק של הונגריה, בה אנחנו נמצאים כעת בבירה בודפשט. אנחנו מציינים השנה 80 שנה לשואת יהודי הונגריה, ובנושא הזה וגם בנושא המצעד מצטרף אליי עכשיו ברוך אדלר, סגן יושב ראש מצעד החיים, שלום לך. אני רוצה קודם כל לשאול אותך על הסיבה שאנחנו נמצאים כאן בבודפשט היום לפני פולין, 80 שנה לשואת יהודי הונגריה. היה חשוב לציין את זה גם השנה, גם אחרי השבעה באוקטובר. בוודאי, כל אירוע כזה, כל תאריך כזה, עגול, בוודאי וודאי קורה לנו לעשות את ה... או למלא את הייעוד שלנו, שזה לעשות כמה שיותר פעילות על מנת לזכור את השואה, להזכיר לכולם את מה שאת האסון הנורא שהתרחש ליהדות אירופה בכלל והונגריה בפרט במקרה שלנו, וזה חינוך בעצם, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, להעביר לדורות הבאים את מה שאנחנו המבוגרים כבר אוטוטו כבר לא נוכל להמשיך להעביר. כן, זו בדיוק השאלה הבאה שלי, כי אתה סיפרת לי דקות לפני השידור הזה שאתה בעצם מלווה את המצעד הזה ב-36 שנותיו. מה אתה יכול לספר לי שהשתנה מאז? מה אתה יכול לספר לי שלמדת מאז המצעד הראשון שבו השתתפת ועד למצעד הנוכחי? המצעד גדל מאוד. בשנת 88 היינו 1,200 איש ממאת מדינות, ואילו בשנים האחרונות היו מצעדים של 10,000, 12,000 משתתפים מ-30-40 מדינות. עד היום באופן קומולטיבי אנחנו הבאנו כ-350,000 משתתפים מיותר מ-50 מדינות, ואנחנו מאוד גאים בגלל שנראה לנו שזו דרך שלא ניתן להחליף אותה מבחינת לייצר רושם האז שצריך להעביר מהאסון הנוראי הזה של העם היהודי. כן, אז הזכרת אסון נוראי, זה מוביל אותי לשאלה הבאה, לשבעה באוקטובר. אין ספק שזה הכניס פרספקטיבה נוספת למצעד. מה אתה חושב שזה עשה לזיכרון השואה? איך אתה חושב שאנשים מסתכלים על השואה ומסתכלים על השבעה באוקטובר ועורכים השוואות כמעט מתבקשות? אתה חושב שזה נכון, שזה ראוי? איפה זה פוגש אותך במצעד השנה? אנחנו מאוד קשובים כמובן למה שהתרחש, וכתוצאה מזה אנחנו דאגנו שתבוא משלחת מעוטף עזה שהשתתפו, מסורדי שואה, מעטים אמנם, אבל סורדי שואה שגם חוו באופת את הדבר הנוראי הזה של האסון שקרה לתושבים של העוטף. זה מצד אחד. מצד שני, אני לא חושב שטוב וראוי לכנות את מה שהתרחש שואה. היו אירועים שקרו גם בשואה, היו אירועים נוראים, היו אירועים אלימים, אירועים מעשי טבח שהתרחשו גם בשואה, אבל זה לא עושה שום דבר לא כמו השואה. לפחות אצלי בפנים, בתוך הנשמה שלי, שום דבר, ואני מאחל מאוד שלא יהיה, בוודאי לא ליהודים, אבל בכלל לשום עם, משהו כמו שהיה שואת היהודים באירופה לפני 80 שנה. כן, אז אנחנו כאן באירופה, אחרי 7 באוקטובר, המציאות כאן ליהודים שמתגוררים היא לא פשוטה, זאת בלשון המעטה. עד כמה החשש היה שיהיו גורמים כאלו ואחרים שינסו לפגוע במצעד בתקופה הזו, אם זה באמצעות הפגנות פרובוקטיביות, אם זה באמצעות ניסיונות לפגוע במשתתפים? זה חשש שליווה אתכם במצעד השנה? החלטתם לתגבר את האבטחה? החלטתם להיערך בצורה מיוחדת לאפשרות כזו? חשש גדול, וכל הדברים שאתה אמרת, התשובה לכל הדברים שאתה אמרת זה כן. נערכנו, תגברנו, והאם אנחנו מפחדים קצת? מפחדים קצת, כן, אבל יחד עם זאת, שום דבר לא יזיז אותנו ממה שאנחנו חושבים שזה הייעוד הטוטלי שלנו, כפי שאמרת קודם, אצלי, באופן פרטי, 36 שנה מהמצעד הראשון ועד היום, וככל שיהיו לי כוחות ויכולות, אני אמשיך לעשות את זה. זו בהחלט משימה חשובה, וכמה עצוב
שגם בשנה הזו, 36 שנים של מצד החיים, כמה עשורים לאחר השואה עדיין נאלצים להתמודד עם החששות האלו, עם מציאות לא פשוטה גם בישראל וגם בעולם, אבל הקול שלך בא ורחד עם קולות נוספים שאנחנו נמשיך ונשמע כאן בשידורים המיוחדים שנערוך במצעד הזה ונלווה אותו יחד. אולי עשויים לספר לנו קצת על המציאות הזו, על צדדיה השונים, עד כאן מבודפשט.